צריך לשים דברים בהקשר ההיסטורי שלהם. אוסלו הייתה שגיאה, וההינתקות הייתה שגיאה. אני תמכתי גם באוסלו, גם בהינתקות. רבים תמכו בזה. אלה שלא מודים בזה היום שזאת הייתה שגיאה, הם שרלטנים, הם לא טיפשים. כי האנשים שמדברים באולפנים, טיפשים הם לא. אגב, אלדד, רק דבר אחד. ההתנתקות הייתה טעות פי חמורה, פי כמה חמורה מאוסלו. בסדר. כי אוסלו, עוד היית יכול להגיד, הייתה איזה פנטזיה. הם חלמו, הם אמרו, בוא ננסה את זה פעם אחת, את הבריחה הזאת ואת ה... לתת להם. ההתנתקות הייתה אחרי מה שראינו שקרה באוסלו. ראינו, היה. אני מאלה שאמר כל השנים, אני גם כתבתי את זה כל השנים, עושים עוול לרבין שמזכירים אותו רק בהקשר של אוסלו. רבין שחרר פעמיים את ירושלים, רבין זה מבצע אנטבה, רבין זה הרבה דברים. זה לא רק אוסלו. בסדר, גם שרון הוא לא רק ההתנתקות. אני לא... שרון זה מלחמת שרון הוא לא ההתנתקות. זה פעולות התגמול, זה 101, שרון הוא גם הרבה דברים. וביבי הוא לא השיבה באוקטובר, ושרון זה לא ההתנתקות, ורבין זה לא רק אוסלו. אני מצטער שכל מיני ארגונים עשו סיבוב על רבין, יש טקסט מאוד מפורסם של אלדד בהצהרות, כמה ממבצע אנטבה במספר? יש. בימי זיכרון בבתי ספר, כמה זה על ששת הימים? אני לא כתבתי את מורשת רבין. לא, אני שואל אותך. אם הייתי כותב את מורשת רבין, הייתי ממסגר אותה בצורה אחרת לחלוטין. יש טקסט מפורסם של אלדד קיסינג'ר, מזמן אמת, שאומר, רבין היה אצלי כמה שבועות לפני הרצח, ואמר לי שהוא הולך לעשות הערכה מחודשת על אוסלו. אני לא בטוח שרבין היה נשאר באותה בטוח שרבין היה נשאר באותה תבנית של אוסלו, בניגוד לכל אלה שהרימו את זה אחרי מותו, כי הוא לא יכול לענות. ועוד דבר שחלחל לציבור הישראלי זה ששקט לא אומר כלום. נכון מאוד. שאם אתה חושב שקנית שקט לאיזה שנה, והיה רגוע, ושנה וחצי היה רגוע, או שהם מוטעים, או שהם מוטעים. כל השנים הם על השקט הזה, היה את הסקר הזה. דיברו על המספרים של ההרוגים בדרום. על ההתנתקות. היה את הגרף המפורסם הזה של שלום עכשיו, כמה נהרגו לפני ההתנתקות. בדיוק, כל שנה, כל שנה. גם עוד איך אגב. אל תעשו את החישובים האלה, כל עוד אנחנו לא יוזמים, ולא פועלים ולא עושים. זה רק כי הם בחרו לא לצאת אלינו. אנחנו בשנה שיש בה מלא סמלים, 50 שנה ליום כיפור, 100 שנה לקיר הברזל, היה לנו גם 30 שנה לאוסלו, לדעתי. היום חשבתי על זה. אנחנו ברביעי לנובמבר. נכון. היום זה הרביעי לנובמבר, רצח רבין. בכל שנה אחרת, כנראה שעכשיו הייתה עצרת בכיכר, והיינו חוזרים על אותם נאומים ואותם דברים שאנחנו בעצם אומרים אותם כל שנה, כל מחנה מהצד שלו. חשבתי על זה היום, שבמשך שנים רצח רבין... אגב, אנחנו נדבר, נטפל בהמשך. במורשת רבין. את לא לסיים את התובנה שלי? לא, לא, תגידי את התובנה שלך, הכל טוב. אני רק אגיד לך, אנחנו נשמע מה רבין הבטיח לגבי הדרום והאשקלון, וגם נשמע כאלה שחושבים ששכחנו מה היה אז, מה הבטיחו, וחוזרים על אותן מנטרות, יש כאלה שחוזרים על אותן מנטרות גם היום. בבקשה. אבל זהו, שאני חושבת שחלק מהאנשים ש... היו אנשים שבחרו מה לקחת ממורשת רבין, והם לקחו את אוסלו וקראו לזה שלום, ואמרו מורשת השלום. ובבתי ספר, יום רבין הפך לשיחות ושטיפות מוח על שלום, וששלום עושים עם אויבים. אני חושבת על זה היום, אחרי מה שקרה בשבעה לאוקטובר, אני לא חושבת שרבין היה רוצה להיות מזוהה יותר עם אוסלו. לדעתי הוא היה מעדיף להיות מזוהה עם האירוע של גירוש מחבלים ללבנון, אותם 400 מחבלי חמאס, שגם אני היה ביניהם. לדעתי הוא היה מעדיף להיות מזוהה עם בלי בגץ ובלי בצלם, או תשברו להם את הידיים והרגליים, מאשר להיות מזוהה עם ערפאת, או עם הפרס נובל לשלום הזה כביכול. זאת לדעתי אולי אחד הלקחים שלנו, שגם אולי יפסיק, אולי היום הזה כבר לא יהיה סימן לפילוג, גם מה שאפשר להתאחד סביבו, זה שמורשת רבין, עם כמה שזה עצוב, יש שם גם את אוסלו, אבל גם יש שם את כל הדברים האחרים, שזה חיסול, והשמדה, ומכה באויב. לא, מה שמדהים אותי זה שהאנשים האלה, אני רואה אותם, אני קורא את ערוצי התבלה, את עיתוני התעמולה, וערוצי התבלה, ואתרי התרעלה, וכל הדבר הזה, שהם כותבים שממש כאילו, הם מדברים על ההתנתקות, אבלים, איזה שטויות, על אוסלו, כאילו הם חושבים, עלינו, כן? הם מדברים. לא, אני בן 54. לפני 30 שנה היה אוסלו, הייתי בן 24. לפני 18 שנה היה התנתקות, כן? הייתי בן, כמה זה? 32. 36. כמה? 36. 36, אוקיי. עזור לך בעוד תרגילים, אתה צריך? לא, לא צריך, הכל בסדר. אבל הגיל שלי... של מי שנגיד הוא מגיל 50,
ומעלה, או משהו כזה, זוכר בדיוק, זוכר, כאילו, אני זוכר, אני בגיל שזוכר. מה היה פה באוסלו? מה אמר הימין? אני זוכר, מה היה פה הוויכוח? אל תתנו להם רובים. ומה היה פה בהתנתקות? כי בהתנתקות כבר הייתי עיתונאי, והייתי העיתונאי היחיד בערוץ 10 שנלחם נגד הדבר הזה. כולם היו בעד. אני זוכר את הקטסטרופה, אני זוכר שלא הבנתי איך קורה הדבר הזה. עכשיו באים, אחרי כל מה שקרה, הם חושבים שאנחנו, זה לא רלוונטי. הדיון לא, אני לא מבין את האירוע. מה אתם, כשאנחנו אמרנו לא נשכח ולא נסלח, אנחנו התכוונו בדיוק לימים האלה, שאנחנו זוכרים טוב, אנחנו לא שכחנו ואנחנו לא נשכח, כי אנחנו אמרנו בזמן אמת מה יקרה. זה בדיוק מה שקרה. אפרופו המספרים של ההרוגים לפני ההתנתקות ואחרי ההתנתקות. זה בדיוק מה שאמרנו שיקרה. אני זוכר את האנשים בגוש קטיף בוכים, עם דמעות בוכים, ואומרים להם שזה מה שיקרה. לתושבים, בעוטף, בכולם, בדרום, לשמאל, לכולם. זה המופרע, מופקר, הזוי, שעשה את תהליך מטורף, מטורף. והיום אנחנו שולחים את מיטב בנינו להילחם כדי לחזור אחורה למצב שלפני 30 שנה, שיכולנו לעשות את זה עם פלוגה על כל רצועת עזה. לא, זה פשוט, אני בשוק. בוא נעשה זה פשוט. כל בן אדם שאומר שאין קשר בין מה שקורה עכשיו להתנתקות, הוא או טיפש או שקרן, אני נותן לו לבחור את ה... לא רק ההתנתקות, גם אוסלו. בסדר, אני אומר, בוא, אוסלו זה אבן הראשה לכל הסיפור. או טיפש או שקרן, הוא יכול לבחור לבד, אני לא בוחר בשבילו.